הייתה עליי יד אדוני, ויוציאני ורוח אדוני, וינחני בתוך הבקעה, והיא מלאה עצמות. והעבירני עליהם סביב סביב, והנה רבות מאוד על פני הבקעה, והנה יבשות מאוד. ויאמר אליי בן אדם, התחיינה עצמות האלה? ואומר, אדוני אלוהים, אתה ידעת. ויאמר אליי, ינבא על עצמות האלה, ואמרת עליהם העצמות היבשות, שימעו דבר אדוני. כה אמר אדוני אלוהים לעצמות האלה, הנה אני מביא בכם רוח וחייתם. ויאמר אליי, בן אדם, העצמות האלה כל בית ישראל המה. הנה אומרים, יבשו עצמותינו, ועבדה תקוותנו, נגזרנו לנו. לכן, הנבא ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני פותח את קברותיכם, ועליתי אתכם מקברותיכם, עמי, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל. וידעתם, כי אני אדוני בפתחי את קברותיכם, ובעלותי אתכם מקברותיכם, עמי. ונתתי רוחי בכם, וחייתם, ונחתי אתכם על אדמתכם, וידעתם, כי אני אדוני דיברתי ועשיתי. נאום אדוני. האמת מאחורי הסכסוך הישראלי-ערבי. בחודש אייר, בשנת 1948 לבריאת העולם, נולד אברהם אבינו, אבי האומה. בהיותו בן 75 שנה, יוצא בצו אלוקי, מחרן לארץ כנען עם אשתו שרי ולוט בן אחיו. ארץ ישראל שייכת לקדוש ברוך הוא. ברצונו נתן לנו אותה, וברצונו חלילה לוקח את ארץ ישראל מאיתנו ונותן אותה ליריבנו. ברצונו של הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל לפני 50 שנה, למרות שהצבא היה חלש, לא מאומן, מזה רעב ולחומי רשף אחרי שואה אכזרית בגרמניה של אדום. שרי אשת אברהם אבינו עקרה, ומבקשת מבעלה אחרי 10 שנים מישיבתם בארץ ישראל, תיקח את הגר לאישה, אולי תיבנה ממנה. ברגע שמתעברת הגר מיד ותקל גבירתה בעיניה, אומרת שרה לאברהם, ישפוט השם ביני וביניך, ומענה את הגר שפחתה. הגר בורחת למדבר, ומתגלה אליה מלאך אלוהים ואומר לה, הנה חרה ויולד בן, וקראת שמו ישמעאל, והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, ועל פני כל אחיו ישכון. כך כותב רשי, ידו בכל ויד כל בו, אומר רשי, ליסטים יהיה, הוא יהיה רוצח. הוא ילסתם את הבריות, הוא יהיה תנזים, ועל פני כל אחיו ישכון, יהיה זרעו המון, הישמעאלים יהיו המונים המונים. ואז, ברוך השם בשעה טובה לאברהם אבינו נולד בן, כפי שהובטח מהקדוש ברוך הוא יצחק. ותרא שרה, את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם, מצחק. היה יורה בו חיצים, זורק עליו אבנים, ואומר לו, אני בסך הכל מצחק. אתה בא עם טנקים, מסקרים, אז מה? אני יורה בקלאץ' בקבוקי תבערה, זו לא מלחמה, אני בסך הכל מצחק. חשוב גם לציין שישמעאל, כך כותב הרמב״ם, ישמעאל הוא בעיה נוספת. כמדיניות שתהיה כלפי ישמעאל, כותב הרמב״ם, היא תהיה מדיניות של איפוק. זו לא תהיה אומה רגילה. וכך כותב הרמב״ם. ואתם אחינו, דעו. שהשם הוליך אותנו בדרך קשה ברוב עוונותינו, עם זאת האומה רצוני לומר אומת ישמעאל, המריבה לצערנו. ולא עמדה כלל על ישראל אומה יותר מרעה ממנה, ולא מי שהפליג להשפילנו ולהפחיתנו ולחזק שנאתנו כמותם. עד שהתחלנו להיות שונאים אחד את השני, לא הייתה אומה אחרת שיכלה להשפיל אותנו ולשקר עלינו. וממשיך הרמב״ם, ואנחנו עם היותנו סובלים מהכנעתם, שקרותם ופחזותם, מה שאין ביכולת האדם לסבול. ונעשינו כמו שכתוב בתהילים, ואני כחרש לא אשמע וכאילם לא יפתח פיו. ולימדונו החכמים, שנסבול שיקרי הישמעאלים וכוזבם ונשמע ונידום. ושמו על זה חז"ל, הערתם משמות בניו של ישמעאל
ומשמע ודומה ומסע, אתה תשמע ותדום ותישא את הכאב. ואומר הרמב״ם, האסון העצום שיהיה עם ישמעאל לעתיד לבוא, ששלושת בניו משמע דומה ומסע, זאת תהיה גם המדיניות באותה תקופה. אתה תשמע, תדום ותישא את הכאב. לא תגיב. אני מציע לשכננו לפעול ביחד להפסקת אש מיידית, ומקווה שפנייה זאת תענה על ידי הפלסטינים בחיוב. אז מה הפתרון? אומר דוד, וכך ממשיך הרמב״ם, וכל אשר נסבול כדי לעמוד עמהם בשלום, יעוררו עלינו מלחמה וחרב. כמו שדוד אמר, אני שלום וכי אדבר, המה למלחמה. ישמעאל הוא לא לבד, ישמעאל הוא יחד עם עשיו, חבר שלו וקרוב משפחתו. וילך עשיו אל ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל בן אברהם, אחות נביות, על נשב לו לאישה. עשיו מתחתן עם בת ישמעאל, ומתערבב בזרעו של ישמעאל. עשיו מוכר את בחורתו ליעקב, ויעקב בעל פי דין לקחת את ברכותיו. יעקב נכנס מתברך מיצחק ויוצא. כשמגלה עשיו שיעקב בא במרמה ולוקח את ברכותיו, מיד ויצעק צעקה גדולה ומרעד מאוד. ויאמר לאביו, ברכני גם אני אבי. וישא קולו ויבק, רואה יצחק את הבכי של בנו עשיו, ואומר לו, הברכה שנתתי ליעקב אחיך היא ברכה על תנאי, וזה התנאי. על חרבך תחיה, ואת אחיך תעבוד. והיה כאשר תריד, ופרקת עולו מעל צוואריך. אומר האונקלוס במקום, ועל חרבך תחה, אתה תחיה על החרב, תהיה תנזים, רוצח, תתגאה להסתובב עם קלאץ' ברחובות, ואת אחוך תפלח, ולמרות הכל, תעבוד את אחיך. ויהה, כד יעברון בנוי אל פתגמי אורייתא, אם חס וחלילה, עם ישראל יעבור על פתגמי התורה, ותעדה נראה מעל צווארך, אתה תפרוק את העול מעל הצוואר שלך, ותעלה על ישראל. שובו אליי ואשובה עליכם, כך אמרנו בבתי הכנסיות, אומר הקדוש ברוך הוא, ואנחנו באותה שבת קראנו להשיב את הבנים הביתה. נכון, דחוות שבא מהכפר שובה יצאו מחבלים וחטפו שלושה חיילים. שובו אליי ואשובה עליכם. באותה שבת מתחת יוסף נהרג בקבר יוסף. הכל כל יעקב הידיים ידי עשיו, שהכל כל יעקב, אומרת הגמרא, אין ידי עשיו שלטות. וחס וחלילה, שקל כל יעקב, שאין קולו של יעקב נשמע בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, אז ידי עשיו שולטות. אז מה בעצם הזכות שלנו על ארץ ישראל? מה הזכות שלנו, מה ההבטחה שלנו שננצח בכל המלחמות? אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, והקימותי את בריתי בני ובניך ובן זרעך אחריך לדורותם לברית עולם, להיות לך לאלוהים ולזרעך אחריך. ויאמר אלוהים אל אברהם, ואתה את בריתי תשמור, אתה וזרעך אחריך לדורותם. הברית ביני ובין עם ישראל עד עולם יהיה שעם ישראל יעשו ברית מילה. וכותב הזוהר הקדוש, בזכות ישראל נימולים חוזרים לארצם ומגרשים את אויביהם. בזכות כך שעם ישראל עשה ברית מילה, יכולים לחזור לארץ ישראל ולנצח בזכות המילה את אויביהם. פלא הדבר שארץ ישראל הייתה ריקה קרוב ל-2000 שנה. בשנת 70 לספירה, חורבן בית המקדש השני, טיטוס מחריב את ירושלים. 2000 שנה הארץ הזו הייתה חריבה, שוממה. אנחנו רואים היום אחרי 50 שנה במדינת ישראל, מדינת הגמדים, רעש מאומה, וכולם רוצים את ארץ ישראל. כמה איסורים, כמה כאבים. איפה הייתם במשך 2000 שנה? למה סך הכל לפני 100 שנה היו פה 6,000 ערבים? איפה הייתם? ועל כך אומר הקדוש ברוך הוא לבנים שלו בפרשת בחוקותיי, החוזה בינינו לבין בורא עולם, אומר הקדוש ברוך הוא, אם חס וחלילה אני אגלה אתכם מארץ ישראל ואשימותי אני את הארץ, הארץ הזאת תהיה בשממה ותמתין לבו בניה. היא תמתין שיגיעו יהודים לארץ ישראל. ואז יאמר לה הקדוש ברוך הוא, ארץ ארץ, תפסיקי בגלות שלך. ואתם הרי ישראל ענפכם תיתנו, ופרייכם תישאו לעמי כי קרבו לבוא. כותב הנביא יחזקאל, תפסיקו בגלות שלכם. כעת עם ישראל חוזר לארצו, אז תניבו פירות.
שאי סביב עינייך וראי כולם נקבצו באו לך, בנייך מרחוק יבואו ובנותייך על צד תאמנה. שאי סביב עינייך וראי כולם נקבצו, חזרו לארץ ישראל. בזכות מה? בזכות המילה. בכ"ט בנובמבר 1947, החלטה באום על חלוקת ארץ ישראל לשתי מדינות, מדינה יהודית ומדינה ערבית. To all, no. Now, to vote. Those who are in favor will say yes, those who are against will say no. And the abstainers, always they know what to say. Afghanistan, no. Belgium, yes. Bolivia, yes. Brazil, yes. Belarus, yes. Cuba. A resolution of the Dutch Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstentions. למחרת, ביום ראשון, ה-30 בנובמבר 1947, יום י"ז כסלו תש"ח, תש"ח, פורצת מלחמת העצמאות בין הערבים ליהודים. יום י"ז כסלו תש"ח, שסימן את יום סיום המנדט הבריטי ותחילת מסלולה של מדינת ישראל הצעירה. הגבול בינינו ובין הערבים נקרא הקו הירוק. למה הקו הירוק? מסיבה אחת. כי ממעוף הציפור הצלחת להבחין בין היכן שעומד יהודי מתיישב והיכן שנמצא ערבי. היכן שנמצא יהודי הכל ירוק ופורח, והיכן שנמצא ערבי הכל יבש, מדבר, שממה. ב-1948 חזרנו לארץ ישראל. אבל לנו יש זכות על ארץ ישראל, וגם להם יש זכות על ארץ ישראל. גם הם עשו ברית מילה, גם הוא הבן של אברהם אבינו. וכך כתוב בזוהר הקדוש, פרשת וירא. 400 שנה עומד שרו של ישמעאל וכנגדו שרו של יצחק, ומבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לו חלק טוב כמו שנתן ליצחק. והרי ישמעאל נימול, בא ישמעאל לפני הקדוש ברוך הוא ואומר, תראה את הבנות שלנו ותראה את הבנים שלהם, תראה את התפילות שלנו ותראה את שלהם, תראה אותנו ותראה אותם. והקדוש ברוך הוא מקשיב לשרו של ישמעאל ולשרו של יצחק. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרחיק את ישמעאל מהקדושה העליונה ונתן להם חלק למטה, במזומן, בארץ ישראל, בזכות שעשה ברית מילה. ועתידין בני ישמעאל לשלוט הרבה זמן בארץ ישראל, כשתהיה רקנית מכל, כשתהיה עם אדמת טרשים ביצות מלאריה, והם יעקבו את בני ישראל מלשוב למקומם עד שיושלם אותו הזכות שיש לישמעאל. הקליף עומר בשנת 638 לספירת הנוצרים מגיע לירושלים להילחם נגד הביזנטים. זה היה לפני 1360 שנה. בתור 10 שנים תמה המלחמה. וכפי שמבטיח פרקי דרבי אליעזר, רבי אלעזר בן הורקנוס, 15 דברים עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים. ימדדו את הארץ בחבלים, יעשו אוטונומיות, יחזירו שטחים. הדרכים יהיו שוממות. ואחד מהדברים שכתוב, יגדרו פרצות חומות המקדש ויבנו בניין בהיכל. הבניין הזה נחנך בשנת 648 לספירת הנוצרים. מתנוסס דגל האסלאם מעל הר הבית, 648. הזוהר הקדוש מבטיח להם כנגד ברית המילה שעשו 1300 שנה את ארץ ישראל. 100 שנים כנגד כל שנה של ברית המילה. 1300 שנה. צא וחשב, 648. ועוד 1300-1948. היי בייר, קום מדינת ישראל. היי בייר תש"ח, תחי מדינת ישראל. היי בייר, זה יום ה-20 בעומר. יום ה-20 בעומר בגימטריה הגנת ישראל. כל היסודות של ישראל היו בייר. אייר, אני השם רופאיך. תראו אותי, את הקדוש ברוך הוא מעבר הדברים האלה. בייר ירד מן, בייר נוסד המשכן. באייר נוסד בית ראשון, באייר נוסד בית שני, באייר תלמידי הגאון מווילנה נצטוו לשוב לארץ ישראל, באייר הרב יוסף ריבלין, בה' באייר בדיוק.
ייסד את השכונה הראשונה מחוץ לחומות, נחלת שבעה. באייר הוקמה המדינה. בכ"ח באייר, כוח מעשיו הגיד לאמור לתת להם נחלת גויים מלחמת ששת הימים. ה' באייר הוקמה המדינה. הנס הגדול ביותר עלי אדמות באלפיים שנה האחרונות, שעם עם כל כך הרבה דעות מפוזר על פני כל העולם, חוזר לארץ ישראל. מימים רבים תתפקד באחרית השנים, תבוא אל ארץ משובבת מחרב. ארץ שתושבים רבים חזרו מאסונות, מרדיפות, מגזרות, מקובצת מעמים רבים על הרי ישראל אשר היו לחורבה תמיד, והיא מעמים הוצאה וישבו לבטח כולם. את הארץ הזו קיבלנו ברישיון אומות העולם, כמו שכותב הגאון מווילנה, שנשוב לארץ ישראל ונקבל את ארץ ישראל ברישיון מלכי אומות העולם, כמו שהיה בימי כורש. ובורא עולם כל כך רוצה לגאול את עם ישראל, שנאמר בשישית קולות בשביעית מלחמות, מוצאי שביעית בן דוד בא. עברה שביעית ראשונה ולא התעורר לו, אז הקדוש ברוך הוא ממתין. 1952 מתחילה חזית נגד סוריה וישראל מנצחת. במקביל הפיכה צבאית במצרים, וג'מאל עבדול נאצר עולה לשלטון. 29 באוקטובר 1956, מבצע קדש. צבא שרק לפני 4 שנים סיים את קורס קצינים הראשון שלו. מבצע קדש, מעצמה. אימפריה מצרית נגד ישראל, מלחמה של 6 ימים בדיוק, וכל חצי האי סיני בידינו. נס שקשה לתאר, ישראל כובשת את סיני ואוטוטו נכנסת למצרים. בלחץ של ארצות אירופה וארצות הברית אנחנו עושים הפסקת אש. ומה קורה? בשבי הישראלי נופלים 5,000 שבויים מצריים, ביניהם קצינים, טייסים, לוחמים. וכמה ישראלים נפלו בשבי המצרי? 5 בלבד? אחד ירדוף 1,000 ושניים יניסו רבבה? חבר שלי ביקר במצרים, ישב בבית קפה. בעל הבית קפה רצה לשמח את הישראלי הצעיר שיושב ושותה כוס קפה, ואמר לו, אני רוצה לספר לך סיפור. אני לחמתי נגדכם במבצע קדש, במדבר קדש. לחמתי נגדכם. אני והפלוגה שלי הסתערנו עליכם הישראלים, הייתם מעטים ואנחנו רבים. אבל פתאום הייתה סופה ורוח, ונפל אפר מהשמיים, ונפלנו כולנו פגרים מתים. אני ניצול, אני נשארתי יחידי מהפלוגה, איך יכול להיות? אלוף משנה אורי בן ארי, מח"ט חטיבה 7, כותב בספרו נוע נוע סוף, כמעט בלי פקודות. תוך 3 ימים הגענו 15 קילומטר מקו התעלה, המצרים השאירו נעליים וברחו. אמרנו תודה? 1964, ערב שנה שביעית, מלון אינטרקונטיננטל על הר הזיתים. יאסר ערפאת חוזר לירושלים. הפעם הוא זוכה בתפקיד יושב ראש פתח, הזרוע הצבאית של אש"ף, הארגון לשחרור פלסטין, שלוקח בתוכו בליל עמים מארצות ערב, לוחמים חמושים שמטרתם במלחמה יחד לשחרר את פלסטין. ערב שביעית, אחמד שוקיירי יושב ראש אש"ף, יאסר ערפאת יושב ראש הפתח. במוצאי שביעית משיח יכול לבוא ואנחנו לא מבינים. מוצאי שביעית, מלחמת ששת הימים, כל העולם הערבי נגדנו, בקריקטורות 8 צבאות ערב מאיימים במלחמה, והקדוש ברוך הוא מעמיד את עם ישראל בפינה ואומר לנו, אולי עכשיו, בנים יקרים, תבינו בתקופת ההמתנה הכל כך ארוכה, שלא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם נזכיר, אז אנחנו עומדים בתקופה ארוכה מאוד של המתנה, מפוחדים. הרבנות הצבאית מורה לעקור פרדסים בשרון ומכשירה 50,000 קברים לחללי צה"ל, ומדינת ישראל עומדת בפחד גדול. נאצר וכל מדינות ערב מתרברבות, לא יהיה סיכוי שמשהו יישאר מישראל. קריקטורה של ישראלי עם בגד ים שנשאר לו רק לקפוץ לים, ו8 קנים של טנקים מ8 צבאות ערב, כך מופיע בעיתון הלבנוני אל-ג'רידה. מה נשאר לכם ישראל? אין סיכוי. ארצות ערב קוראות ומתכננות למלחמת השמדת ישראל, והעולם ניצב מנגד מחריש. זה מזכיר את יציאת מצרים, שהיינו בגבול,
והיה לנו לברוח רק לים, וכל ארצות ערב עמדו מסביב. זה גם מזכיר את מה שקורה היום, שנשאר לנו דרך אחת, לברוח אל הים או לצעוק לבורא עולם. من النهر الى البحر ومن البحر الى النهر. ב-5 ביוני 1967 ישראל מקוטרת מכל עבריה, נפתחה המלחמה, חזית מצרית ירדנית הכוללת את עיראק, ערב הסעודית, לוחמים ממרוקו, לוב וארגוני הטרור הפלסטינים, חזית סורית, חזית לבנונית. 7:46 מטוסי חיל האוויר תוקפים את שדות התעופה בסיני ובמצרים, ותוך שעתיים 450 מטוסי אויב מושמדים. 8:15 אוגדת טל פורצת לעבר דרום רצועת עזה ומתחמי רפיח. 10:15 חטיבה 7 מפקיעה דרך חאן יונס. 7:00 שני גדודי טנקים מחטיבה 7 חודרים לאל עריש. בשישי ביוני 6:00 אוגדת שרון משלימה את כיבוש מערך אום כתף ואבו עגלה. בשעה 1 כיבוש עזה. ב-4 כיבוש רס אל נקב. ב-6:30 כיבוש צומת ג'בל ליבני. 8:00 הצבא המצרי מקבל פקודת נסיגה. יומיים ונגמרה החזית. במקביל חזית ירדנית בירושלים. 9:45 מפגיזים הירדנים את ירושלים ואת מרכז הארץ. 12:00 מטוסים עיראקים וירדנים תוקפים את ישראל. 12:25 אנחנו מתחילים להגיב. תקיפת מטוסים בירדן. בשעה 1 הירדנים תופסים את ארמון הנציב. 3:00 ישראל תוקפת את שדה התעופה H3 בעיראק והושמד כליל. 3:30 כובשים חזרה את ארמון הנציב. 9:26 כיבוש צור בכר ומוצב הפעמון. 7:30 תותחים ירדנים מפגיזים את תל אביב. בשישי ביוני 3:00 כיבוש לטרון. 5:30 חטיבה 45 פורצת לג'נין. 6:15 חטיבה 55 של צנחנים כובשים את גבעת התחמושת. 8:00 מסיימים לכבוש את צפון ירושלים. 10:00 גבעת המפטר. 13:00 מסיימים לכבוש את ג'נין. 17:00 מסיימים לכבוש את שכם, קבר יוסף. מגיעים ליוסף אבינו. 5:20 מסיימים את קלקיליה. 19:00 מסיימים את רמלה. בחצות בצבא הירדני מקבל פקודת נסיגה. בשביעי ביוני יום כ"ח באייר כוח מעשיו הגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. 10:00 נכנסים לעיר העתיקה. 10:15 הר הבית בידינו. ירושלים שלך בצהריים, סיום כיבוש טולקרים. 12:00 נגמרה המערכה, מה עושים כעת? נותנים פקודה לגשת לגוש עציון. 18:00 גוש עציון בידינו. 19:30 יריחו בידינו. שימו לב, החזית הירדנית התחילה ב-9:45. ב-10:15 כבר הר הבית בידינו. בדיוק אחרי 48.5 שעות איכה ירדוף 1,000 ושניים יניסו רבבה. אחרי 3 ימים שהעיר העתיקה טול כרם שכם בידינו, אתה מתחיל שבוע עם מלחמה כבר ביום רביעי. כמעט הכל בידינו. מקבלים פקודה לכבוש את חברון. 6:00 6:30 חברון בידינו. ב-1 הסתיימה המלחמה. בשמיני ביוני. ומה נשאר? ב-4 ימים סיימנו את כל החזיתות. שכחתי חזית אחת. החזית הסורית. החזית הסורית הייתה מופקרת כליל. המטוסים הסורים תקפו את חיפה, את ראש פינה, אבל אין לנו מספיק צבא להגיב. ב-9 ביוני, 4 ימים אחרי תחילת המלחמה, 7:20, שר הביטחון מורה לפתוח בהתקפה על רמת הגולן. ב-11:30, חטיבה 8 מתארגנת, ופותחת בהפקעה נגד הסורים בצפון הגולן. ב-11:30, תחילת התקפה. 18:30, הפסקת אש. 7 שעות מלחמה, ונגמרה המלחמה. מוצאי שביעית. כמו שנאמר, בשישית קולות, בשביעית מלחמות, מוצאי שביעית בן דוד בא. מה אמרנו לקדוש ברוך הוא?
אמרנו לקדוש ברוך הוא תודה רבה על מה שעשית לנו? זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו? הערבים השאירו את הנעליים וברחו? הוואקף בירושלים לא האמין שמשה דיין חיפש אותו ומסר לו בחזרה את המפתחות של הר הבית. הוא לא האמין. 7 שעות חזית סורית? 48.5 שעות חזית ירדנית? תוך שעתיים שכם? שעה ג'נין? רק לחלט את מתחת יוסף מקבר יוסף. לקח קרב של 13 שעות ולא הצלחנו, ואז לא אמרנו תודה לקדוש ברוך הוא. ומיד לאחר המלחמה מותחים את החזה, כל הארץ בידינו. עזה, יריחו, שכם, סנור, קבר יוסף, סיני, קבר רחל, הר הבית. לא חסר שום דבר. לומר תודה לבורא עולם? לא, זה קשה. אז בתום המלחמה נגמרו הקרובות, והקדוש ברוך הוא מסתכל על העם הקשה הזה, עם קשה עורף, ואז, באורך נס. 4 שנים לאחר מכן, ערפאת עולה פתאום לשלטון אש"ף ואומר בפירוש, אני אקח את פלסטין הקדושה, ואני אשחוט את כל היהודים עד שדמם ישקה את פלסטין הקדושה. ואבא מן אבא, ולי משעש בו ישרב בן בחר גזה. בורא עולם ממתין לעם ישראל, ועם ישראל לא מבין את הרמז. אומר בורא עולם, אתם לא מבינים? טוב, אני אסביר לכם. 26 שנה מקום מדינת ישראל כמניין י-ק-ו-ק, שם השם, שם אדנות, יום כיפור, מוצאי שביעית, פורצת מלחמה חדשה. מלחמת יום הדין, מלחמת יום הכיפורים. והפעם, לא 8 צבאות, סך הכל מצרים וסוריה. עד שגולדה מאיר מחליטה להכריז או לא להכריז, האבדות שלנו קשות מאוד. מכה חזקה, וברוך השם, למרות הכל, נס. החזית הסורית עמדה במהפך לרעתנו. עמק הבכה, אביגדור קהלני, כוח צביקה. הסורים התקדמו עד קו התלים של רמת הגולן, גשר בנות יעקב, והם נעצרו. מה הסיבה שהם נעצרו? מה הסיבה שהם לא התקדמו פנימה? בביטיארים הסורים מצאנו בגדים אזרחיים, הסורים הבטיחו שהם ייכנסו חס וחלילה ויקחו את הבנות שלנו. אמרו להם המפקדים הסורים, קחו איתכם בגדים אזרחיים, תיכנסו ליפו, לתל אביב, לחיפה, לטבריה. אבל נס, הם נעצרו על קו הטילים ברמת הגולן. אביגדור קהלני מספר, אני לבד עם 3 טנקים. עצרתי 150 טנקים של הסורים. מלחמת יום הדין. בשעה שהאדם מתייחד עם בוראו, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר לבנים שלו, בנים יקרים, אני רוצה לגאול אתכם, בשעה שעמדו בבתי כנסיות ובבתי מדרשות, בשעת מוסף של מנחה, בשעת עבודת הכהנים, כי לא מחשבותיכם, מחשבותיי. חשבו שיתקפו את ישראל דווקא ביום כיפור המצרים ויהיה ניצחון, אבל ההפך הגמור. דווקא ביום כיפור, היינו בשיא הכוננות, כולם בבתי הכנסת, מלחמה, מלחמה, צעקו בתי הכנסת. אמרנו תודה לבורא עולם? התחלנו לומר תודה. עם ישראל התחיל להבין את האיתות הגדול, החלה תנועת התשובה. אור החיים, אור שמח, מכון מאיר. ישיבות לבעלי תשובה, אנשים התחילו לפתוח את השכל. וראו י-ק-ו-ק, שם השם, במלחמת יום הדין. אבל השאלה עומדת עד היום. איך יכול להיות שהסורים נעצרו על קו הטילים ברמת הגולן? את התשובה כותב לוחם מוסד שתחקר את מפקד דיוויזיה 9 הסורית ברמת הגולן. שאלו את מפקד הדיוויזיה, מה הסיבה שנעצרת על קו הטילים ברמת הגולן? עונה המפקד, אני רוצה לראות אותך חוצה את קו הטילים הסורי, שאתה רואה שורה שלמה של מלאכים לבנים עומדים על קו הטילים, ויד לבנה מהשמיים שמסמנת לך, עצור, אני נעצרתי. חיילי ישראל שראו את הסורים עומדים בשורה, טנק אחד מפחית שורה שלמה של טנקים של סורים, לא ידעו את התשובה. גם במלחמת ששת הימים, שאחד ממפקדי חטיבת הצנחנים יצא לפנטגון בארצות הברית, הוא ביקש שינתחו את הקרבות, שתוך שעתיים כובשים את שכם. איך יכול להיות שתוך 48 שעות הר הבית בידינו? ביקש המח"ט הצנחן מקצין הפנטגון האמריקני,
בוא ותנתח לי את קרב ששת הימים. עונה לו הקצין האמריקני, את ששת הימים אי אפשר לנתח. זו לא מלחמה רגילה. מזה אי אפשר ללמוד שום דבר. זה נס. It's a miracle. זה נס. זה לא הגיוני. אבל אנחנו, עדיין בהקשנותנו, לא מבינים, והקדוש ברוך הוא ממתין בשישית קולות, בשביעית מלחמות. שביעית היא גם שנתו החזקה של ישמעאל. אם לא נבין את הרמז, הקדוש ברוך הוא יחזק אותו. 1980, תש"ם, מלחמת שלום הגליל, מתחילה. קרוב לשנתיים הפגזות של קטיושות על הצפון, ורק אחרי שנתיים יוצאים לפעולה צבאית. זה אולי 48 שעות, אבל נתקענו בבוץ הלבנוני 3 שנים, ולא הבנו את הרמז. איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי. אומר הקדוש ברוך הוא, תתחברו אליי. עם אחת, יאיה, הוציא ספר על הפסוק בשיר השירים איתי מלבנון, ולא הבנו את הרמז. ומה עם עשייתה הדשמיה? העזרה מהשמיים הגדולה, שהייתה לנו בכל הקרבות, במבצעים, כחול וחום, מבצע אנטבה, אביב נאורים, בירות, האי גרין, כל פעולות הדגמון. אמרנו אי פעם תודה למי שנתן לנו את הדברים האלה? זכרת פעם את הקדוש ברוך הוא שהוא נותן לך כוח לעשות חיל? אך בורא עולם ממתין. ביום י' ז' כסלב, תש"ח, שוב פעם שנה שביעית, י' ז' כסלב, תש"ח, תאריך מוכר, נכון, בי"ז כסלו תש"ח, 30 בנובמבר 1947, קיבלנו את המדינה. ב-8 לדצמבר 1987, י"ז כסלו תשמ"ח, פרצה האינתיפאדה. עברו בדיוק 40 שנה. אומר בורא עולם, 40 שנה אקוט בדור ואומר, עם טועה לבביהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי מבעון למנוחתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני ממתין לך 40 שנה. מה, אתה לא מבין? אתה לא מבין שאני רוצה לגאול אותך? תתעורר! איך אומרים אינתיפאדה בעברית? יש לזה 3 פירושים. פירוש אחד, התעוררות. פירוש שני, התנערות. פירוש שלישי, התקוממות. קומי אורי התנערי. אומר הנביא ישעיה, נפשי בגדי תפארתך עמי, אתם לא מבינים בדרכי נועם? כך צעק לנו גדי הסמל, מה שלא הולך דרך הראש. הולך דרך הרגליים, ופתאום אתה נכנס למאבק, שאתה לא מבין איכן הוא נגמר, והגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה, ואתה תרד בפעימות, מטה מטה. הוא יהיה לראש, לראיס, ליושב ראש, לחתן פרס נובל לשלום, ואתה תהיה לזנב. ב-18.8.1988, חודש אב, התשמ"ח, מפרסם אחמד ישמעאל יאסין את האמנה הפלסטינית, וכך הוא כותב, בשם אלוקים הרחמן והרחום. אתם היהודים, הייתם הטובה שבאומות, שהוצאו לבני האדם. מצווים את הטוב ושוללים את הרע, ומאמינים באלוקים. לו האמינו היהודים אנשי הספר, כי אז היה להם טוב. יש מהם מאמינים, אך רובם מושחתים. הם לא יזיקו לכם היהודים, אלא במעט. ואם ילחמו בכם, ייסוגו מפניכם ולא ינצחו אתכם. הם נידונו להשפלה איכן שיהיו, אלא אם כן יחזיקו במוסרותיו של אלוקים. ובני האדם כי העלו את חמתו של אלוקים. הם נידונו לכם מסכנות, כי כפרו בפסוקי אלוקים. הם נידונו לכך משום שמרדו ועברו על החוק. כך אומר יאסין, ואנחנו לא מבינים. תימו علينا אל נסלוק في مواجهة أمريكا واليهود الصهاينة أعداء الله والإنسانية طريق. אבל זה לא הכל. אומר בורא עולם, אתם לא מבינים? בת בבל השדודה. סדאם חוסיין מתחמש. סדאם חוסיין שונא ישראל, כותב על כל טיל סקאד שלו נבוכדנצר 2. שר הצבא שהחריב את ירושלים בבית ראשון היה נבוזרדן, ושר החוץ היה מרודך בלדן בן בלדן. סבא שלי רצה להחריב את ירושלים, אומר חוסיין, ואני הממשיך שלו. הוא מחליט להפגיז את ירושלים, אבל לא סתם. נחש צפה, נחשים צפעונים, סדאם חוסיין מפגיז בטיל סקאד. רוחב טיל סקאד, 1.5 מטר. גובהו 6 מטר. חומר נפץ בתוך הטיל, 250 קילוגרם חומר נפץ מרסק. 100 קילוגרם חומר נפץ הודף. בסך הכל, 350 קילוגרם חומר נפץ. אם תחלק את זה לרימונים,
זה כמות של 14,635 רימונים. זו הכמות. טיל סקאד מוטס, הוא פוגע בתל אביב. 39 טילים, 10,500 בתים נהרסים. דובר צהל מודיע, עקב התקפת טילים על ישראל הופעלה אזעקת אמת. 4,500 תקרות נופלות על התושבים בתוך הבתים. לא פלקל, בטון כבד מזוין. וכמה הרוגים? תעשה חשבון. 4,500 תקרות מתמוטטות. ומה קורה? הרוג אחד מחנק? אמרנו תודה לבורא עולם? העורף היה חזק. נחמן שי, הדובר הצבאי, היה במסיבת הודעה בישיבת נחלים וכך אמר, אני מתבייש. אם היה לי את הכוח, הייתי גם שם כיפה. אבל הציבור בישראל עדיין מבולבל. אז הקדוש ברוך הוא מכניס אותנו לתהליך אלוקי 93-94, שנה שביעית. איך יכול להיות? פתאום אנחנו עומדים באוזלת יד צבאית, אין לנו כוח, לא מסוגלים להגיב? כמו שאומרת הגמרא על פירושו של דניאל, ויהי ככלות נפץ ידם קודש, כשתכלה תקומתם וחוזק ידיהם. עד לאחר שיהיו שפלים למאוד, תכלנה אלו הצרות, ויבוא משיח בן דוד. הקדוש ברוך הוא מראה לעם ישראל מי באמת בעל הבית. מאי 1994, מוצב צבעוני דרום לבנון, יוצאים למערב, סמוך למוצבי השומריות, על נהר הליטני. אני מפקד מחלקה. המחלקה מובילה. נוסע מאחוריי אריאל, קצין טנק המרכבה, מאבטח אותי, ותופס שטחים שולטים. הוא מודיע לי בקשר, רשאי תנועה. כך נעים כ-20 קילומטר, בתוך שטח אויב. הסיכון ידוע, אך המטרה עומדת מול העיניים. המטרה, הגנה על יישובי הצפון. ואנו נעים, תנועה. אני מוביל, אריאל הטנקיסט סוגר, תוך כדי תנועה. הוא חוטף פגיעת טיל סגר ישירה, אריאל נהרג במקום, השם ייקום דמו. שנות ה-2000 היום. הגמרא צופה תסריט מדויק מראש, איך ייראה הרחוב הישראלי בשנות ה-2000, ערב הגאולה. בעקבות משיכה, בדור האחרון שלפני המשיח, חוצפה יסגה, תהיה הרבה חוצפה, ויוקר יאמיר, תהיה אינפלציה, מצב כלכלי ירוד, אבטלה, ומלכות תהפך למינות, המדינה תהיה בעלת צביון חילוני ולא דתי. אם תדמה את סבא שלך, את אבי סביך, לפני 100-200 שנה, בתימן, במרוקו, ברוסיה, באלג'יר ובפולין, מה היה חינוך הממלכתי באותה תקופה? איך היה החינוך הסטנדרטי, היהודי הישראלי? נכון, יושבים ולומדים תורה, ובאחרית הימים, אומרים חז"ל, בדור שלנו, יהיה בסטייל להילחם אפילו נגד אלוקים, ומלכות תהפך למינות, ואין תוכחת, אי אפשר להוכיח, בית ועד יהיה לזנות, והגליל יחרב, והגובלן יישום, הפצצה מסיבית על יישובי הצפון, קריית שמונה, ספסופה, צפת, חיפה, טבריה, והגליל יחרב. בדיוק שנה לאחר שיצאנו מעזה, בימי בין המצרים, באותה תקופה שנחרב בית המקדש הראשון ובית המקדש השני, באותה שבת בדיוק שקראנו בהפטרה, מצפון תיפתח הרעה על כל יושבי הארץ, התעוררנו למציאות קשה מאוד. חבורת טרוריסטים הכניסה מדינה שלמה לטראומה. והפעם התחלנו להבין שאי אפשר על אף אחד לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים, והגליל יחרב. כמה חסד עושה איתנו הקדוש ברוך הוא, כמה ניסים, מעל ל-4,000 טילים, נופלים באזורים מיושבים, התוצאות יכלו להיות גרועות הרבה יותר. התחושה הייתה בצהל, שהייתה למרות הכל, מטריית מגן אווירית. יפול מצדך 1,000, ורבבה מימיניך, אליך לא ייגש. במזל, לא נמצאים בבית. ממש, היה נס פה גדול. אימא לה, אני לא מאמינה. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בניסים ושולח לנו סימנים בחול, עקבות. דע לך, כשתראה את הסימנים האלה תדע לך שהסוף קרוב, תתכונן. ואנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. אנשי הגבול היהודים שחיו במסירות נפש בשליחות מדינת ישראל בגוש קטיף, בשומרון, בחברון, באלי סיני, יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. לא ירחמו עליהם, יזרקו אותם מכפר מימון לסדרות, לאופקים. וגם אחינו בצפון, כך כותב המדרש, ואנשי הגליל יסובבו מעיר לעיר ולא יכונם, יצאו מחיפה לתל אביב ומצפת לאשדוד עם אוזלת יד של מדינת ישראל. חוכמת סופרים תסרח, יראה חטא ימאסו. את תלמידי החכמים, את הצדיקים של עם ישראל,
לא יאהבו אותם, יצחקו עליהם. דרוס כל דוס, השמט כל חרד. פעם היו רואים רב בגלות, כולם היו מעריצים אותו. ראשי העם היו בני התורה, ובאחרית הימים, אומרים חזן מראש, יראה חטא עם העשר. נערים ילבינו פני זקנים. זקנים יעמדו מפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באמה, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, ופני הדור כפני הכלב, הבן אינו מתבייש מאביו. ובסוף נגיע לנקודה האחרונה. ועל מה יש לנו להישען? על אבינו שבשמיים. בסוף נגיע להכרה הזו, מבטיחים חז"ל, בסוף נבין שאין לנו על מי להישען, אלא רק על אבינו שבשמיים. זה מה שיקרה לפני הגאולה. אין משיח בן דוד בא עד שתכלה פרוטה מן הכיס. הבורסה העולמית תתרסק. אלפי אנשים מפוטרים ובלי פרוטה בכיס. מחריפה קריסת הבורסות ברחבי העולם בעקבות המשבר הבנקאי בארצות הברית. מצב הביטחון התדרדר. נסראללה אומר השכם והערב, רבותיי, אולי שכחתם, המלחמה עדיין לא נגמרה. אנחנו רק בהפסקת אש. ישראל היא אדוונה, הזה קיאנון גאסם, גייר קנוני, גייר שרעי, ולא מוסטקבל לה פי ארדנה, ומסירוה יעבר ענו. دمنا والشعار الموت لإسرائيل إسرائيل از صحنه روزگار حذف نشود این فریادها به قوت خود باقی شد הסורים פרסו 5 דיוויזיות בגבול רמת הגולן בפיקוד צפון מחכים למלחמה נגדנו. מצרים ועזה הפכו למדינה אחת וארגוני הטרור מחדדים חרבות. מה עוד צריך הקדוש ברוך הוא לעשות בכדי שנתעורר? אירועים בתוך הארץ, עכו, כפר קסם, ג'לג'וליה, אינטיפאדה של ערביי ישראל. דחפור יצא למסע רצח בירושלים, הרג 13 שרים. צה"ל בחופשה הוא שחיסל את המחבל אף שהיו שוטרים רבים במקום. ניסינו לקפיץ את רגליו מהדוושות, שלפתע הוא קם, צעק אללה הוא אכבר, לחץ ולחץ על הגז. אלוקים אוהב אותנו, הוא מבקש תתעוררו, הגיע זמן גאולתכם. אתם עד כדי כך לא רואים שיש לכם אבא שבשמיים ששומר עליכם? זה כמו שאבא כועס על הילדים שלו. הוא לא רוצה להקות אותם. אז הוא לוקח הגורה ונותן טאק מכה לשולחן. תתעוררו כבר. והקדוש ברוך הוא מרעיש את העולם. אין פורענות באה לעולם, אלא בשביל ישראל. שיטפונות, הטרור האסלאמי משתולל בכל העולם, וכמאמר הזוהר, ועתידין בני ישמעאל לעורר מלחמות חזקות בעולם. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם. כשהקדוש ברוך הוא רואה שהבנים האהובים כל כך שלו נכנעים לפניו, אומר אלוקים אל תדאגו, אני אעשה לכם את העבודה, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. פלסטינים ירו משעות הבוקר 9 רקטות ופיצצות מרגמה. איש לא נפגע. חשם שנשארנו בחיים, זה מה שמרגישים. מסים גלויים, מה שקורה. מה שקורה לנו, מה שקורה לכל עם ישראל. עיוור מי שלא רואה. מסים. בזמן שכוחות ההצלה סורקים את השטח, בבית הכנסת מתפללים. הגבאי שהגיע היום מוקדם מהרגיל, פתח את הדלתות והציל חיים. חמאס ירה בשעה האחרונה 6 רקטות קראט, איש לא נפגע ולא נגרם נזק.
איש לא נפגע ולא נגרם נזק. איש לא נפגע ולא נגרם נזק. אין נזק ואין נפגעים. הרקטה פגעה בשטח פתוח ולא נגרם נזק. בנפילות האחרונות באשדוד אין נפגעים. שלא היו נפגעים בכלל. לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. את הנפלאות הגדולות שעושה אלוקים ליהודים, רק הקדוש ברוך הוא יודע. שאלו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, האח כבשה אחת תחזיק מעמד בין 70 זאבים. אבל בכל זאת, אנחנו קטנטנים והם המונים? אמר להם, אל תדאגו. וסכסכתי מצרים במצרים, ונלחמו איש באחיו ואיש ברעהו, עיר בעיר, ממלכה בממלכה. רגע אחד לפני הגאולה, אלוקים מתגלה לאנושות, אבל הוא ימאח את כל הבכירים באומות העולם, שנאמר ודרך על במותי ארץ, ונשגב השם לבדו ביום ההוא. כל מי שהיה במקומות הגבוהים ביותר, ימאח אחד אחר השני, שכל האנושות כולה, תבין שרק שם הקדוש ברוך הוא נמצא בעולם. היהודים מכונים על פי האסלאם השאב אל מוכתר, או פירושו העם הנבחר. עם ישראל זהו עם שיש לו שמירה והשגחה אלוקית מופתית שמגינה עליו. מי לא לחם נגדם? הכנענים, האשורים, הפריזים, הגרגשים, החיטים, היבוסים, הרומאים, הבבלים, היוונים, המצרים, מלחמת ששת הימים, סוריה, לבנון, ערב הסעודית, לוב, מרוקו, ירדן, מצרים, עיראק, סדאם חוסיין, יאסר ערפאת. את יאסר ערפאת איש לא חיסל. הקדוש ברוך הוא סיים את המלאכה לבדו. ערפאת היה תקופה ארוכה על מצב רוטט, עבר למנותק, היום ברוך השם הוא לא זמין. הוא התמוטט ונותר כמו פרעו בפיג'מה בביתו באמצע הלילה. הוא טס לפריז וביום חמישי בקף זין חשבן, התפשין סמכי, ב-11 בנובמבר 2004, מת. לפני שבת, נערכה הלוויה ברמלה, ואנחנו היהודים קראנו בבית הכנסת באותה שבת על מיטתו של ישמעאל ונפילתו, על פני כל אחיו נפל. בעל התורים על הפרשה כותב, כשיפול ישמעאל באחרית הימים, אזי יצמח משיח בן דוד. הכוונה שיפול ישמעאל, אנחנו נהיה הכי קרובים שאפשר לגאולה. מלכות ישמעאל ממשיכה ליפול, אחמד יסין, אוסמה בן לדן, כל הנוגע בישראל כאילו נוגע בבת עיניו של הקדוש ברוך הוא. אין עוד עם נפלא כזה בעולם, שבשביל יהודי אחד שנופל בשבי מוכנים לעשות הכל בכדי להחזיר אותו הביתה. כל ישראל ערבים זה בזה, כולנו מחוברים אחד לשני כמו שתי וערב, כולנו נשמה אחת של עם ישראל. גלעד שליט חזר הביתה. ושבו בנים לגבולה. שלום גלעד, תודה רבה. שמי איציק, הרופא הראשי של צה"ל. החזירי אותם לביתם. שלום, אנחנו מחזירים את גלעד הביתה. אדמה.
בשמך זועקים לשמור תורתך זוהי זכות בשבילם מצווה שעוברת דורות בביתה ושרו עמים לגולם אלוקים אותת מספיק הוא עומד להתגלות לעם ישראל ולאנושות כולה. האיתות האחרון לקראת הגאולה מבטיחה הגמרא, אין משיח בן דוד בא, עד שיעמיד עליהם מלך, שגזרותיו קשות כאמן, וישראל עושים תשובה ומחזירן למותר. אמן גר בפרס. אמן רצה להשמיד ולהרוג ולאבד את היהודים ביום אחד, ושללם לבוז. אמן רצה לקחת את הכסף של היהודים ולסייע למשבר העולמי. מבטיחה הגמרא, לפני הגאולה, שוב יקום אמן באחרית הימים, ויבקש להשמיד את עם ישראל. אחמדי מחמוד ניג'אן, או בפרסית, אהמני מחמוד ניג'אן, גר בפרס, ורוצה להשמיד ולהרוג ולאבד את כל היהודים ביום אחד. והעולם, כמו תמיד, יעמוד בצד ויחריש. ואז היהודים, כמו אז, יצעקו לקדוש ברוך הוא. אחר ישובו בני ישראל, וביקשו את השם אלוהיהם ואת דוד מלכה. האלוקים יתגלה וירעיש את העולם וישמור על גוזליו על עם ישראל. ויבנה את בית המקדש השלישי, וינחם את ישראל. תהיה תחיית המתים, ונשמע את שופרו של משיח, מנהיג מלך אמיתי של עם ישראל. והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית אדוני, בראש הערים, ונישא מגבעות. לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. וישראל ססים ושמחים, איש תחת גפנו, ותחת תאנתו. ותהיה גאולה שלמה לארץ. והטיפו הערים אסיס, וכל הגבעות תדמוגגנה. ושבתי את שבות עמי ישראל, ומתעתים על אדמתם. ולא ינטשו עוד מעל אדמתם, אשר נתתי להם, אמר אדוני אלוהי. וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ. לא יריעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלאה הארץ דעה את אדוני, כמים לים מכסים. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. גם אתה, רגע אחד לפני נפילת המסך, קפוץ גם אתה על העגלה, ותזכה לגאולה שלמה. אדוני אלוהינו אדוני